הנה יש שם אישה מנפנפת בידה, תן לה שם שורה ראשונה בנשים. ערב טוב, נועד. זה אישה? לא. לא, עוד לא, עוד לא. אני אמרתי לאישה לתת. סליחה, זה אולי... אלו, זה אמא, אמא שלי. אמא דואגת לבן. בשביל לעזור לי. לא, כמה אצבעות, ברוך השם, יש לנו צ'אנס. אלו, אלו. יש אבא ואמא, ואני יש שש אצבעות, זה טוב. זה פטנט צרפתי, זה. כן, זה צרפתי, כן. On est français, Baruch Hashem, on a fait l'alia, et bonsoir à tous les Français, s'il y a des Français ici qui lèvent la main un petit peu, non? Mara, Hadashot. Ok. Hadashot, Misafat, Zekula Malapanim, Shama. Ok. Petit à petit, l'oiseau fait sonner. Petit oiseau fait sonner, c'est beau sonner, c'est beau. שלום עליכם, כבוד הרב. פעם הראשונה אני רואה אותך, ושמעתי, זה בן שלי ישלח אותי פה, ויש לי מחלה גדולה, יש לי את הרשת נפוצה. זה בצרפת זה סקלרוז אן פלאק, ובעברית, באמריקה זה MS, ועברית זה את הרשת נפוצה. אני שואל היום... בתימנית זה אטרש. אטרש? או, ברוך השם, אולי אני חושב זה הרבה זמן לא צוחק כמו היום, באמת, באמת. תודה לקדוש ברוך הוא. ועכשיו אני לא יודע אם אני לדבר טוב, לא טוב, אני לא יודע. אתה צוחק טוב. תודה רבה. ואני שואל היום, בעזרת השם, אולי יש לך תיקון בשבילי, בשביל המחלה הזה. כל החיים שלי זה בית חולים, זה בית חופים, זה אני מרגיש כמו לא ישנתי שלוש לילות כל יום ולילה, זה קשה בשבילי. עשיתי, אני עושה הרבה דברים, זריקות וכדורים, זה הרבה אני לוקח הרבה דברים. אחד הדברים החשובים שאתה צריך לעשות והמליצו לך הרופאים ואתה לא עושה, זה דיאטה קודם כל, נכון? בעזרת השם. בעזרת השם. אתה צריך, חביבי, להוריד במשקל לפחות 25-30 קילו. קודם כל. זה אחד. בעזרת השם. ואסור לך להתעצל בזה, ואתה צריך, לפי הוראות רופא, לפחות חצי שעה, 40 דקות ללכת כל יום. יבדקו אותך כמה אתה יכול ללכת, קודם כל להוריד במשקל. דבר שני, לשמור על דיאטה של מזון שמתאים לך, ולהקפיד לקחת הכדורים מה שצריך וזריקות, עד שקודם כל יבלמו את המצב הנוכחי. מעבר לזה, צריך לעשות גם פעולות שיהיו סגוליות, דהיינו, לעשות תורה ומצוות בצורה כזאת, שיועילו עד כמה שאפשר שהמצב לא יחריף, ואם אפשר גם לתקן. אבל כמו שאני מבין ממך, אתה לא משקיע בעצמך הרבה, אז אני אגיד לך, אם תקבל על עצמך ללמוד שעתיים בתענית דיבור כל יום, שעתיים? תורה ללמוד חוץ מתהילים, כל יום, במשך 3 חודשים רצוף, לחבר אינפוזיה, כמו שאומרים לקדוש ברוך הוא, אין אף אחד בעולם חוץ מאתה והקדוש ברוך הוא, וללמוד תורה, זה יכול להועיל לך מאוד מאוד לישועה. אמן. אתה מוכן? כן. ודיאטה גם. כן. מוכן. מה השם שלך ושם האמא? מאיר בן שלמה. מאיר בן שלמה. מאיר בן שלמה. בן שלמה ומאיר בן מסעודה רות. שם ישלח לך רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל. אמן. מהרה. אמן. ויברך את האמא ל... לאמא, זה מסעודה רות. מסעודה רות, בת... בת רבקה. בת רבקה, שתזכה לבריאות שלמה ואיתנה ונחת מהילדים.
אמן. בזכות שהיא תשים על עצמה כיסוי ראש. Il a dit tout disparaîtra quand. Oh, ok. Seder. Il est en train de te parler. Il est en train de te parler. Il a dit que tous les problèmes vont disparaître de la famille quand tu vas te couvrir la tête. Ken, bakasha, tenla. Musica. רגע, רגע, לא סיימתי. ממקור אימוי הוא יבחר ברחמות לעמוי. ממקור אימוי הוא יבחר ברחמות לעמוי. ויוכוי נם עמם יחד עם שמו. זה יהיה לרפואת משה יונתן רפאל בן נינה, רפואה שלמה בעזר השם. אמן. שהחיינו. ברוך אתה אדוני. אלו. אלו מלך העולם. שהחיינו. שהחיינו. וקיימנו. וקיימנו. והגיענו. לזמן הזה. אמן. חזק וברוך. סליחה כבוד הרב. סליחה חברים. רק דבר אחרון, זה אשתו של אחי, 7 שנים אין לו יכולה ילדים. איפה היא? בצרפת. הבנתי. היא רואה אותנו עכשיו? מה? היא רואה אותנו עכשיו? לא, עכשיו הבעל שלו אולי הוא רואה. אחי שלי. אחי שלי. כן. אני אומר לאחי שלך, איך קוראים לו? ברוך. ברוך מה? ברוך סופן. ברוך סופן. ברוך בן שלמה. ברוך סופן בן שלמה. לא, כן. אם אתה רואה אותנו עכשיו באינטרנט, תרים טלפון למספר, כמה? 05-0-5-214-219. רשמת? תצלצל ונדבר איתך. ואת רוצה שם שלה אולי? עוד לא, תכף הוא יצלצל. אוקיי. אתה רוצה מה? אח שלך, צלצל מצרפת. הוא לא מדבר עברית. לא, הוא מדבר צרפת. הלו. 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 ודי פעם, פעם. פעם. פעם, פעם, אותו, אותו. כן, יופי. Je vais te traduire ce qui te dit, Laura. כבוד הרב, הוא שומע עכשיו. כן, 7 שנים אין להם ילדים. כן. אשתו הולכת עם כיסוי ראש ובצניעות? לא. אז שיתקבל על עצמה ללכת בצניעות עם כיסוי ראש? והוא שומר שבת? לא. לא. תגיד לו שהוא יקבל על עצמו לשמור שבת? כן. תארת המשפחה שניהם? הוא עושים את זה. והיא צניעות וכיסוי ראש? ואני אברך. נו, תגיד. ברוך. Allô? Tu m'entends? Bon, il a dit que il faut qu'elle fasse Shabbat. Il faut qu'elle s'habille toujours sniot et pas décolleté, pas quelque chose qui se fait montrer, couvert, et qu'elle a la tête couverte et de suite elle tombera enceinte.
Et pareil pour toi, il a dit. C'est-à-dire que... Non, mon frère, tu dis des religions. C'est bon. Non, non, c'est bon. C'est bon, t'inquiète pas. Bon, Omer, Sahir Bijvil Archeachagam. Archeachéli Dati. Enmaya. Non. Ma Omer Bekitsur. Il a dit en résumé, qu'est-ce que tu dis? Omer, Shabbat, vezé, Arshav, ze Gadol, Bishvila. Bon, il a dit, bon, il peut attendre un an ou deux et tu l'appelleras une autre fois. Mais bon, c'est à vous de voir, quoi. Moi, il m'a dit ce qu'il fallait faire, j'ai pas hésité, hein. Il a dit, c'est comme si tu vas au docteur, tu es malade, et tu dis au docteur, le docteur il dit, voilà, il faut que tu prennes une semaine ces cachets. Et toi, tu lui dis, ah ben, je peux pas du tout prendre ces cachets pour le moment, je les prendrai une prochaine fois. Alors le docteur, c'est comme si tu vas tomber encore plus malade. Tu peux... Hein? Il a dit, au Shoel, Maouyechol Osim, Ose, Bijvil Yamra Beseder. Imu Osema Shani Omer, Bazrat Hashem, tic-tac, Bazrat Hashem. Il a dit, ce que tu fais et ce que tu dis, tic-tac. Tic-tac. Il a dit, si tu fais ce qu'il dit, voilà, c'est bon, quoi. Et ça, boulot, il chola, tic-tac. Boulot, il chola, Arshav, tic-tac, tac-tac, tac. Tic-tac, léat-léat, c'est... Il y a là, tic tac de gadol bijvila. L'ose Tov chi achshevu, od hatzi sha yagidu lanu tshuva. Bon, il a dit donne-lui dans 6 mois une réponse, une tshuva. Ah, une demi-heure, il a dit tu nous rappelles dans une demi-heure. Tu as une demi-heure pour réfléchir. Ah, rappelle-moi dans une demi-heure, mais doucement. Ah, je t'embrasse, toi, tout. Autre Hatzisha. Autre Hatzisha. Monsieur. Ça m'a dit autre Hatzishana. Hatzishana à peau, à Nikan, c'est. Et moi, autre Hatzishana, t'as rasé. Tic-tac. Tic-tac. אנחנו כבר מכירים, לא? תן לו זה, צוחק, משהו, זה, חבל על הזמן. כן. שלום עליכם, כבוד הרב. אתה זוכר אותי? בטח, הצחקת. צ'יק-צ'ק. צ'יק-צ'ק. באמת, רק אני רוצה אתה לראות משהו. כן. זה משהו גדול. זה אימא. כן. כן. 46 שנים. כן. אין אף אחד נותן לו דרשה כמו אתה. ואני רוצה כולם לראות את זה. 46 שנים. נו, מה זה לראות? אסור לראות אישה עכשיו, עזוב, תסגור, תסגור. כיסוי ראש. לא חשוב, תסגור. כיסוי ראש. מה אתה רוצה? נו, מה אתה רוצה? אתה רואה כמו אני הולך? כן, כל הכבוד שאתה הולך. באמת, זה לא כולם מכיר אותי מחודשיים, אני נכנס ככה בעולם מודיעין, ככה. והרב אומר, תעשי שלוש דברים, תעשי דיאטה, עכשיו חמש, שש קילו,
ירדת או עלית? לא, יורד. אתה באמת, אתה צחק עליי? תגלה. תעשי שעתיים. שעתיים כל יום לימוד תורה. כן. ו-30 דקות, 40 דקות כל יום ללכת. באמת אני נשבע. היום יש הקדוש ברוך הוא. באמת אני, אין לי חשש, באמת, אתה נותן לי כוח לעבוד את השם, באמת, באמת תודה רבה. איך אמא מרגישה בסדר? מה? איך אמא מרגישה בסדר? יותר טוב. ברוך השם. אני הולך לא כמו, ברוך השם, אני הולך. מתגלגל. יש לי תרשת נפוצה, אתם יודעים מה זה? תרשת נפוצה, כולם כיסא גלגלים, כולם ברוך השם, עם התורה של רב אמנון יצחק נותן לי, זה טוב, ברוך השם. תהיה בריא. תודה רבה. טוב לכולם. ערב טוב. קודם כל, כבוד הרב, אני אוהב אותך. גם אני. אני טוניסאי. ואני אוהב אבא שלי. אני רוצה, לא יודע כמו מה אני עושה, לעזור לו בשביל הוא שומר שבת. הוא שומר שבת חצי. אחד עיניים ככה, אחד עיניים ככה. אני רוצה שלם. מה זה חצי? עד יום שבת בבוקר הוא שומר או מה? הוא הולך בבית הכנסת, יש מעלית, לפעמים יש טלוויזיה. אני רוצה לעזור לו. אני לא יודע, אני לא רב. הוא לא שומר חצי, הוא לא שומר בכלל. בכלל, כן. כן, הוא מחלל שבת. כן. זה לא חצי. כן, אבא שלי פה. איפה הוא? אבא. אבא שלי, אני אוהב אותו. הוא פה. הוא לא... אני רוצה לעזור לו, אני לא יודע כמו. אני לא רוצה, הוא כועס אותי. כן. אין לי כוח בשביל לדבר. כן. יש לך כוח בשביל לדבר. אני לא. הבנתי. טוב, אני... אמא שלי, אתה זוכר, במודין? כן. בהרצאה במודין. בהרצאה במודין? כן. אמא שלי, אתה לדבר עם אמא, תעשה כיסוי ראש, זה טוב בשבילך גם לעזור בשביל ילדים, זה פחות בעיות ממשפחה. עכשיו היא חוזרת בשחפת עם כיסוי ראש, היא חוזרת, יש כיסוי ראש עכשיו. ברוך השם. אמא שלי. ועכשיו אני... אבא שלי. כולם, כן, כולם, אנחנו, גם אחי יש פה, צ'יק צ'ק פה, פה, פה. כן, הוא פה, אח שלי. אתה זוכר עוד בפליפון, זהו? כן. שמה, הקטן. צ'יק צ'ק, צ'יק צ'ק. צ'יק צ'ק. צ'יק צ'ק. הוא פה, הוא פה. כן. ויש לך תשובה בשבילי? כן, אבל אבא לא רוצה לשמוע אותי. אבא, אתה רוצה לשמוע אותי? או, או, או. שלום רב. שלום וברכה. אני שמח ל... כזו טובה. הוא רואה אותך. כן. אני גר באשדוד. באשדוד. חצי בצרפת, חצי פה. כן. בסדר? אבל אני יש לי דירה וקומה שבע. עכשיו אני עייף. הכל לא רוצים מעלית של שבת, כן. אוטומט. אין לי כוח. שמעתי. רגע, שבת. רגע.
אבל הבן אומר, בסדר, אבל הבן אומר שאתה גם רואה טלוויזיה קצת. אתה רואה גם טלוויזיה קצת. לא... לא כל כך. לא כל כך. יש לי טלוויזיה. כן. אבל ב... שים מיקרופון פה. כן. במיניטרי. מה זה מיוטי? שעשון. שעון שבת. שעון, כן. הבנתי. זה אסור שעון שבת? לא מותק, בוא תשמע, רגע. תשמע, קודם כל, אסור לראות טלוויזיה גם יום חול. טוב, רגע, בסדר. רגע, חכה. זה בסדר. הרבה לכלוך יש שם, הרבה טוב. דברים לא. בשבת להכניס חול, כל החול, כל התינופת בשבת, זה כמו פח זבל להכניס לשבת, מה פתאום? טוב. לא צריך. זה טלוויזיה, אין יותר, בסדר? בסדר. בסדר, גמרנו. בסדר, רגע. אבל רגע, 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 רגע. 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 אבל מעלית צריך. שמעתי, רגע, חכה. המעלית שלכם זה מעלית שבת? אין. אין מעלית שבת. לא רוצים, הכל לא רוצים. לא רוצים, טוב מאוד, לא רוצים. רגע, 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 רגע. אתה יש לך, בוא הנה, צ'יק צ'ק. אתה יש לך כסף קצת? יש לך קצת כסף? קצת כסף? קצת, לא עכשיו. יש לך סתם, אתה מרוויח? גם עכשיו יש לי כמה... לא, לא צריך כלום. אני אומר רק דבר אחד. בשבת, אבא קשה לו אומר, הוא חולה. הוא לא יכול לעלות מדרגות ולרדת. אז קודם כל, אתה לא חייב להתפלל בבית כנסת. אם אתה לא יכול לעלות ולרדת, תקשיב טוב, אתה יכול להתפלל בבית, קודם כל. הוא אוהב הבית כנסת. רגע, קודם כל. דבר שני, אם אתה אוהב כל כך בית הכנסת, אתה תעשה דבר אחד. יסדרו לך דירה לשבת במקום נמוך, באיזשהו מקום. או לקחת חדר במלון קרוב. יש מלון קרוב לבית כנסת? יש? לא. אין מלון באזור. צריך למצוא איזה דירה שיכולים להזכיר אותה רק לשבת. או שכן, או אורח, או קומה ראשונה, או למצוא איזה פתרון. אם הוא רוצה ללכת לבית הכנסת, עכשיו, כמה הוא צריך לעלות? בסך הכל פעמיים בשבת. פעמיים. רק בערב ובבוקר. סעודה שלישית שהוא הולך למנחה, הוא יכול להישאר בבית הכנסת לאכול שם משהו ולחזור מוצא שבת, נכון? עכשיו, אתה יכול לעלות שתי קומות רק? שתי קומות אתה יכול לעלות? שתי קומות אתה יכול לעלות? שתיים בדיוק, זהו. לא יותר. כמה היו פה קומות? שתי קומות, הוא עלה לפה. לא, במעלית. עם מעלית גם? טוב. שתי קומות תעלה, תנוח. שלוש דקות. אוקיי, תנוח. שימו כיסא מראש, בשבת. תכין קומה שנייה, קומה רביעית, קומה שישית, כיסא. רגע, תשמע מותק, אני רוצה שיהיה לך גן עדן. אני לא רוצה שתפסיד גן עדן. אני רוצה שיהיה לך גן עדן. אתה שומר הכל, בסוף חס ושלום תפסיד בשביל שבת, לא כדאי. יעלה, תשים כיסא. ממש כיסא. תשים כיסא, אפילו אם צריך בקבוק שיהיה מוכן מראש במדרגות. הוא עולה שתי קומות, יושב, נח שלוש דקות, הוא הולך איתך? לבד? לא. מי הולך איתו לבית הכנסת? לבד? כן, הוא לבד. לבד. עולה שתי קומות, אתה תכין את הכיסאות? כן. כיסא קטר, מספיק, כזה רחב. יושב, נח, שתיים, שלוש דקות, עולה. הזכות והמצווה שלו יהיה גדול מאוד בשמיים, בגלל שמי שמצטער, מקבל פי 100 שכר, בשביל לא לחלל את השבת. תסביר לו בצרפתית. הוא מבין? 100%. Je vais faire un essai. Hein. צריך להתייעץ עם פוסקים בשביל זה, אבל אתה לא תוכל להחליף לכל הבניין את זה. אתה לא תוכל להחליף. אבל דבר נוסף אני רוצה להגיד, בכל מקרה, לא יתפלל בשום אופן ויעלה במעלית וירד. לא יתפלל, יתפלל בבית. יתפלל בבית. עכשיו, אם הוא רוצה, יתפלל שחרית ולא יחזור הביתה. לא, הוא הולך רק פעם אחד בשבת, רק שחרית, זהו. שחרית?
אז שיקח מנחה יותר טוב, וגמרנו מנחה. למה? כי מנחה הוא יבוא ואחר כך עלה במעלית. אבל אז פעם אחת בסך הכל שעלה שתי קומות לאט לאט. אבל זה זכות גדול. בסדר? מסכים? בעזרת השם אני אברך אותך, שיהיה לך בריאות. אני אברך אותך שיהיה לך בריאות. לא, je dis la vérité. Je vais essayer si mon pied il me joue des tours. אני אברך אותו שיהיה לו בריאות. בסדר. מחיאות כפיים. מה השם? מה השם? שלמה שופל בן זבולון. זבולון, השם ירפא אותך בכל האיברים והגידים, ויהיה לך קל ברגליים לעלות במדרגות. חזק וברוך. עכשיו עשית כל המשפחה בעלי תשובה, צ'יק צ'ק. מי יש לך שאלה? כן.